טוב, אז שלום לכולם. אני מאמינה שעוד יצטרפו אלינו בטפטופים, אבל אנחנו נכבד ככה את הזמנים של כולם, אז קודם כל תודה לכל מי שפה, ואנחנו מקווים שננעים לכם ככה את הערב. לפני שנתחיל, אז אני באמת אציג את כל הנפשות הפועלות שנמצאות כאן איתנו, בין אם אתם רואים אותנו, אותם ובין אם לא. אז אני נוי, אני מגייסת בצוות הגיוס של טבולה, ונמצא כאן איתי יוסי ישראל, שהוא מפתח בקבוצת האינפרסטרקצ'ר של טבולה. מאחורי הקלעים נמצא עומר, שהוא איתנו מצוות ה-IT, עוזר לנו כאן בכל מה שקשור להיבט הטכני. מירי בר נתן, שהיא אחראית על האמפלויר ברנדינג של טבולה, ושני לייבוביץ', שגם היא מצוות הגיוס של טבולה. אז לפני שנתחיל, וככה בזמן שעוד אנשים מצטרפים אלינו, אז נספר לכם קצת על היוזמה הזאת, שבעצם התחילה ככה בתחילת תקופת הקורונה שהגיעה אלינו, וראינו ברחבי הנטוורק שלנו, ברחבי הרשתות, שככה הרבה אנשים נכנסו למצב של צומת דרכים בחיים שלהם, איזושהי הפתעה, הקורונה, חבר'ה יצאו לחל"ת או פוטרו, והיו צריכים למצוא איזשהו כיוון חדש בחיים. וראינו שבאמת יש די הרבה מענה לאנשים בשוק העבודה שמחפשים עבודה בהיבט של ייעוץ, איך לעבור רעיונות וכולי. ולכן חשבנו להביא איזושהי פרספקטיבה אחרת מצד עובדי טבולה, ולהציג לכם כל מיני סיפורי קריירה לא קונבנציונליים, סיפורים מעוררים השראה, סיפורים שהם לאו דווקא הדרך הכי ברורה להגיע מתפקיד X לתפקיד Y, ואנחנו מקווים שנצליח להביא את הערך המוסף ולפתוח לכם ככה את הראש למסע הזה שיכול להיות. והיום בעצם אנחנו נשמע את יוס. יוס, אתה מוזמן להוריד את הטלפון שלך ממיוט, ונשמח שתספר לנו קצת מי אתה, מה אתה עושה כאן היום. טוב, אז קודם כל ערב טוב, תודה רבה שהזמנת אותי ככה לדבר על התהליך שלי. אני אציג את עצמי, אני יוס, בן 34, גר בגבעתיים, נשוי לזוהר, יש לי שני ילדים, רונה ואיתמר. כיום אני מפתח בקבוצת האינפרסטרקצ'ר, בתוך קבוצת SPD, שזה Scale and Performance, ודאטה, אז אני בחלק של הדאטה טים. טוב, אז תודה שבאת, יוס, תודה על הזמן. מה שמעניין ביוס, ואתם תכף תשמעו, זה באמת אחד מהדברים המעניינים שבו, זה באמת מסלול הקריירה הייחודי שלו, אז נשמח לספר קצת על מאיפה הגעת ואיך הגעת לנקודה שאתה נמצא בה היום, ככה, מה בגדול היה הטיימליין, מה בגדול היו התפקידים, מאיפה הכל התחיל? טוב, אז אני אעבור באמת במבט מאוד מהיר על הטיימליין. השתחררתי מקבע בשנת 2009, יצאתי לטיול גדול, ובעצם ככה חככתי מה לעשות. החלטתי ללכת ללמוד משפטים, למדתי תואר ראשון ושילבתי במהלך התואר ראשון גם תואר שני. לאחר מכן עשיתי התמחות במשרד שיבולת. בסיום ההתמחות יש שלב של 3 חודשים של מבחני לשכה. עברתי את מבחני הלשכה, קיבלתי את הרישיון, והחלטתי לעבור לכיוון ההייטק. התחלתי לעבוד בטאבולה, בתפקיד של second level support למשך 1.5 שנים. לאחר מכן עברתי לתפקיד של third level support למשך כמעט 2 שנים. ולאחר מכן עברתי לאינפרסטרקצ'ר R&D, למשרד מפתח, משהו כמו לפני 5.5 חודשים. אוקיי, אז כבר באמת אפשר לשמוע על המסלול המיוחד שלך. בוא תספר קצת משפטים, ספורט, פיתוח. נשמע שהיו לך ככה בקריירה שתי נקודות מפנה מאוד מאוד גדולות. אחת התחילה בתואר ולאחר מכן בספורט בתוך טבולה, אבל בוא נתחיל רגע מההתחלה. למה לא הלכת להיות עורך דין ומה קרה שם, איך התגלגלת אלינו?
טוב, אז קודם כל, אני חושב שיש פה בעצם, אני חושב, שתי נקודות מאוד מרכזיות ומעניינות. האחת זה איך בכלל מגיעים ממשפטים להייטק, והשנייה זה איך מגיעים מ-second level support להיות מפתח. אני חושב שמבחינתי, אני בדרך כלל מקבל את ההחלטות שלי כשאני שואל את עצמי שאלה, אוקיי, עכשיו מה אני רוצה להיות עוד 5 שנים? עוד 5 שנים, מה אני מדמיין את עצמי? אם אני מדמיין את עצמי X, אוקיי, איך אני מגיע לשם? ובאמת כשהשתחררתי מקבע, אז שאלתי את עצמי לפני שהשתחררתי, האם אני רוצה להיות מגד? התשובה הייתה לא. ואם אני לא רוצה להיות מגד, אין לי מה עכשיו להמשיך לקורס מפיים, ולהמשיך עם זה הלאה. לכן החלטתי להשתחרר. למה, איך הגעתי למשפטים? אז קודם כל במהלך טיול נפגשתי עם הרבה מאוד אנשים שלומדים משפטים, זה היה מאוד מאוד מעניין. הרבה חברים סיפרו לי ככה במהלך התואר מה הם לומדים, וזה היה מאוד מאוד מרתק בעיניי. בעיקר בתיכון עצמו לא הרחבתי דברים שהם ריאליים, אלא הרבה יותר הומניים, עשיתי 5 חידות ספרות, היסטוריה, תנ"ך, גיאוגרפיה, המון המון 5 חידות, אבל בחלק היותר הומני. ובאמת הבנתי שאני רוצה להיות עורך דין, היה לי באמת, חשבתי שאני יכול להיות מאוד מאוד טוב בזה. והבנתי שכדי להיות עורך דין, אז אני צריך לכוון למקום מסוים. הבנתי שאני רוצה ללמוד באוניברסיטה העברית, גם גרתי בירושלים בתקופה הזאת, ולכן הבנתי שאני צריך, אוקיי, כדי להגיע עכשיו לאוניברסיטה העברית, מה אני צריך לעשות? דבר ראשון שהייתי צריך לעשות זה לשפר את כל הבגרויות שלי, כי היה לי ממוצע לא מספיק. אז שיפרתי כמעט 5 או 6 בגרויות, עשיתי פסיכומטרי פעמיים, ועברתי עוד כמה דברים בדרך, עד שבאמת הגעתי לאוניברסיטה העברית ללמוד משפטים. במהלך התואר עצמו, שילבתי את זה עם כלכלה בהתחלה, אחרי זה לקחתי קורס במנהל עסקים, תואר שני כלל בהתמחות במימון, וכאילו כל הזמן אמרתי לעצמי, אוקיי, אם אני רוצה להיות עורך דין, ועורך דין טוב, מה אני צריך, איזה כלים אני צריך להכניס? אז התואר השני היה חלק מזה, ההתמחות במקום גדול היה מאוד מאוד חשוב, מחלקה עסקית, וזהו, ובאמת הגעתי לזה, אחרי 5 שנים של לימודים ותואר שני והכל, ובמהלך ההתמחות, שמאוד מאוד נהניתי ממנה אגב, לקראת הסוף שלה הרגשתי שאני מאוד מותש, הרגשתי שאני רוצה משהו שהוא טיפה שונה, שלא תביני, במהלך כל הדרך ראיתי את עצמי עורך דין 1,000,000%, זאת אומרת, הייתי ממש, ממש בכיוון, אבל החלטתי שאני קצת רוצה משהו יותר דינמי, חדשני, סביבה טיפה יותר שונה, יותר צעירה, רציתי מקצוע שיאפשר לי לעבוד מכל מקום למקרה ואני ארצה לעשות רילוקיישן למשל, ועוד יותר חשוב, רציתי מקצוע שאני אצליח לראות את מה שאני יוצר. ובאמת בסוף מבחני לשכה הבנתי שאני צריך להתחיל ללכת לכיוון הזה, ואז אתה שואל את עצמך, אוקיי, אז לאן הולכים מפה? כאילו, אתה יודע, אתה היום יודע להיות עורך דין, יש לך 2 תארים, כאילו, מה עכשיו? הייטק, מה בהייטק? אתה רואה המון המון טייטלים, אתה רואה המון המון דברים מאוד, מאוד מפוצצים, אתה לא יודע מאיפה להתחיל. ובעצם התחלתי לעשות סוג כזה של להתחיל לגשש. זאת אומרת, הלכתי, בדקתי במערכת הביטחון תפקיד, הלכתי ובדקתי תפקיד בחברות שקשורות להייטק, בדקתי תפקיד שקשור לדאטה אינג'ינירינג, אלגו טריידינג, ממש הלכתי ובדקתי כמה דברים במקביל, כדי בעצם להבין מה אני רוצה לעשות. אז מה גילית בתקופה הזאת? זאת אומרת, באמת, הבנת מה לא, הבנת שאתה לא רואה את עצמך במשפטים, למרות כל הזמן ולמרות 2 התארים, ואז התחלת את מסע החיפוש. מה בעצם כלל המסע הזה? אז באמת, שוב, עשיתי את השאלת 5 שנים שאני עושה אותה, כל כמה שנים אני עושה את השאלה הזאת. אם שואל את עצמי, אוקיי, אני רואה את עצמי עורך דין עוד 5 שנים? התשובה הייתה לא. אוקיי, מה אני רואה את עצמי? אז מה שראיתי, זה חלום שהיה לי כזה, זה חלום קטן, ליצור אתרי אינטרנט. זה נראה לי מאוד מגניב.
ובאמת זה מה שהתחלתי לעשות, התחלתי בעצם לבדוק איך מגיעים עכשיו להיות מפתח. אז אופציה אחת הייתה להתחיל תואר במדעי המחשב, אבל השנייה סיימתי שני תארים. עוד פעם ללכת לעשות תואר, אז זה קצת ירד מהפרק באותו רגע. קורס אינטנסיבי של חצי שנה, הייתי בדיוק משהו כמו 4 חודשים מובטל בגלל המבחני לשכה, לא כל כך בא בחשבון מבחינתי להיות עוד חצי שנה מובטל. אשתי בזמן הזה פחות או יותר הייתה בהיריון, נכנסה להיריון, ובאמת הבנתי שאני צריך להתחיל בסגנון הזה, וקורס כנראה שאני לא אלך, כי אני מבין שאני יכול ללמוד גם לבד. וגם רוב החברות שמעבירות אותך קורס, אז הם רוצים קצת התחייבות של שנתיים וכל מיני דברים כאלה, ולא לא, לא, לא ראיתי את עצמי כל כך מתחייב לשנתיים למקום שלא ברור לי עדיין מה אני רוצה. אבל היה ברור לי שאני חייב לעבוד בהייטק, והדרך תהיה להיכנס לתפקיד כניסה, להוכיח את עצמי, לעבוד מאוד קשה, ומתוכו להתפתח הלאה. שכל הזמן אני מסתכל 5 שנים קדימה, ואני אומר, אני עוד 5 שנים מפתח. אז זה איך שאני כאילו התגלגלתי לזה. עכשיו, אז מה שעשיתי במהלך אותו זמן, זה באמת לקחתי, חילקתי את התקופה הזאת של החיפוש עבודה ל3 חודשים שבהם ישבתי ולמדתי כל יום. ידעתי שיש לי בעיה באנגלית, ידעתי שיש לי בעיה בתכנות, ולכן באמת חילקתי את היום שלי לחצי, חצי יום למדתי אנגלית, וחצי יום למדתי תכנות. כשאמר למדתי אנגלית, אז אני יודע ש... אני צריך לעבוד על קריאה, כתיבה ודיבור. אז כל אחד מהם קיבל התייחסות שונה. קריאה, אז קראתי המון במהלך הלימודים של בעצם פרונט-אנד. דיבור, לקחתי כל מיני שיעורים כאלה של לייטוק של ג'רוזלם פוסט, הייתי קורא גם את העיתונים שלהם הרבה. הייתי ושמיעה, אז הייתי שומע המון פודקאסטים באנגלית של BBC למשל. עד היום אני עושה את זה אגב. כדי באמת לשפר את ההבנה, לשפר את השפה, אוצר מילים, דברים כאלה. ובאמת בתכנות, התחלתי לגשת לכל האתרים, לכל מיני אתרים של למידה עצמאית, כמו יודמי, כמו טריאוס, כמו כל מיני אתרים כאלה שאתה יכול גם בחינם, חלק מהדברים היו בתשלום, זה מאוד מאוד מינורי. ובאמת תוך זמן קצר, תוך 3 חודשים, הצלחתי לבסס בעצם ידע מספיק כדי לגשת, שהרגשתי מספיק בטוח, להתחיל להגיש קורות חיים. יוס, אם אני יכולה לעצור אותך רגע, וכאן לשאול שאלה שאני מניחה שלהרבה מהצופים שלנו עולה. אז קודם כל, אגב, הצופים שלנו, אז אתם מוזמנים, יש לנו למטה Q&A, אז אתם מוזמנים להכניס שאלות תוך כדי, ובסוף אנחנו ניתן כמה דקות של מענה לשאלות. אבל בעצם סיפרת כאן שהחלטת שאתה לא רוצה להיות עורך דין, ואתה מתחיל לחפש את עצמך בעולמות טכניים, התעניינת בפיתוח אתרים, בשיפור האנגלית, והבנת שאתה הולך לאיזושהי הסבה. בכל זאת, השקעת עכשיו כמה שנים טובות בשני תארים, והיה לך כיוון מסוים, ואתה אומר שאשתך גם באותו זמן הייתה בתחילתו של הריון. איך הסביבה קיבלה את הרצון שלך על השינוי הזה? איך היא קיבלה את זה? איך המשפחה שלך קיבלה את זה? איך החברים קיבלו את זה? אוקיי, אני יכול להגיד שקודם כל ההורים שלי, שהם תמיד דואגים הכי הרבה לילדים, אז כאילו, באמת זה הפחיד אותם קצת. הם לא כל כך הבינו למה אחרי שעבדתי מאוד מאוד קשה על שני תארים במשפטים, וגם עבדתי מאוד קשה כדי להגיע למשפטים, למה אני עוזב את זה והולך למקום שהוא כאילו בלתי ידוע, אז זה היה להם מאוד מאוד קשה עם זה. אשתי, קודם כל אני חייב להגיד שהדבר שהכי חשוב כשאתה יוצא לכזאת הרפתקה, זה שיש לך בן זוג תומך. ואשתי הייתה ממש ממש תומכת, היא ממש רצתה שאני אמצא את עצמי, רצתה שאני אהיה מאושר, רצתה שאני אממש את עצמי, שאני ארגיש באמת שאני עושה את הדבר שאני רוצה לעשות. בטח כשאתה נמצא עכשיו, עדיין אין לך ילדים, אז אתה עדיין קצת יותר חופשי. מה שכן, במהלך התקופה הזאת, התחילו לעלות חששות כאילו מסוימים של, אוקיי, עברו 3 חודשים, מה קורה עם החיפוש עבודה, כאילו, ומה שאמרתי לה, זה, אל תדאגי, כאילו, אני על זה ב-100%, תשמחי עליי, אני כאילו,
אני חושב שזה הכיוון. זה הכיוון לגמרי. אני לומד דברים, אני נהנה מכל דקה שאני לומד. אני מצליח באמת להתקדם בצורה מאוד מהירה. אני לומד דברים, וזהו. אחרי באמת 3 חודשים, שהיא אמרה לי, אוקיי, יאללה, קדימה. אתה צריך פשוט להתחיל לשגר קורות חיים, לשאול חברים וכל זה. וחברים, עוד פעם, פה חשוב מאוד להיות בסביבה תומכת. מאוד מאוד חשוב להגיע למקום הזה, כשיש אנשים חיוביים סביבך. זאת אומרת, אנשים שלא יבואו ויורידו אותך ויגיד לך, מה אתה עושה? למה אתה הולך לעשות את זה? כאילו, אתה יודע כמה תכנתים יש, אתה יודע כמה זה? כאילו, אנשים תמיד, וזה דברים נכונים, כאילו. הדברים האלה הם דברים נכונים, אבל זה לא משהו שמישהו שיוצא להרפתקה מטורפת כזאת, היא צריך. בנאום כזה, צריך את האנשים החיובים, ובאמת, רוב החברים שדיברתי איתם, והתייעצתי איתם, ושאלתי אותם איך ומה וכמה, אמרו לי, תשמע, כל הכבוד, תמשיך, תעוף על זה, זה ממש מתאים לך, אתה ממש תהנה מזה, נתנו הרבה עצות של איך להתחיל, מה לעשות, איך לעשות, נתנו לי רעיונות של איזה משרות להגיש, בכל מיני תחומים, לאו דווקא בתכנות. מאוד מאוד חשוב הסביבה התומכת הזאת, בתקופה הזאת. טוב, כיף לשמוע שהיה לך את זה, ואני באמת חושבת שזה טיפ ראשון ככה שכולנו מקבלים, באמת לשמור על סביבה שהיא סביבה אופטימית וחיובית, כדי לבוא לזה ממקום יותר חיובי בעצמך. יוס, תספר לנו קצת, אז למדת במשך 3 חודשים, ואז אשתך רמזה לך כנראה בעדינות, יאללה, מה, תספר קצת על ההתחלה של חיפוש עבודה, על רעיונות שהלכת, ואיך ככה הגעת לטבולה? זהו, אז עכשיו באמת מתחיל החלק, בוא נקרא לזה מעניין, זה שאתה בעצם, אחרי שאתה dedicated לעניין, ואתה מבין שזה מה שאתה רוצה, וזה מה שאתה הולך לעשות, ואתה נמצא על זה ב-100%, אז אתה צריך להתחיל לחשוב על, קודם כל, איך עושים את הצעד הראשון, ומה מתמקדים. אז ההתמקדות הראשונה שלי באמת הייתה באנגלית ובתכנות, הבנתי שזה החולשות שלי. התייעצתי הרבה עם חברים, שאלתי אותם לאיזה תחומים כדאי להגיש, איזה חברות. אתה בהתחלה לא כל כך מבין לאן לשלוח, אז אתה שולח גם בלינקדין, אתה שולח דרך חברים. וזה התקופה, אתה לוקח איזה שבועיים עד שאנשים מתחילים לחזור אליך, אבל אתה צריך להמשיך ולהמשיך ולשלוח ולשאול חברים אם הם מכירים דברים כאלה. במקביל, בתקופה הזאת גם עשיתי תהליך כזה של קואוצ'ינג, בעצם להבין איך להשיג את המטרות, איך להשיג את היעדים שלי בחיים. זה משהו שמאוד מאוד עוזר, מאוד מפקס, מאוד גם מחזק אותך לאורך כל הדרך. ומשהו שאני חושב שגם בד בבד זה כאילו להתחיל לחזור, להתחיל לטפל בגוף שלך, כאילו אם עד עכשיו כל הדברים האלה זה דברים טכניים, אז בתקופה הזאת גם התחלתי לרוץ, זה היה בעצם ההתחלה של כל הריצה שלי, הפסקתי לעשן, התחלתי לרוץ ובאמת התחלתי 2 קילומטר, 5 קילומטר, 10 קילומטר, ובאמת באמצע התקופה הזו גם רצתי מרתון, זה היה הפעם ראשונה בחיים. זה טיפה התחיל לפני הסוף התמחות, אבל זה ממש משהו שהוא חשוב מאוד מאוד במהלך התקופה הזו. לעשות ספורט, לעשות דברים שטוב לך איתם, כי זה בסופו של דבר מה שיעזור לך גם לעבור את התקופה הזאת, וגם להיות עם ביטחון עצמי, כי בסופו של דבר, כשאתה מגיע למשרות כאלה, בסופו של דבר אתה צריך לבוא עם ביטחון עצמי, כי זה הדבר היחיד שיש לך. זאת אומרת, אין לך ידע, אין לך ניסיון, יש לך אותך, וזה מה שאתה צריך למכור. אז ככל שאתה תהיה חזק יותר, ואתה תהיה בטוח בעצמך יותר, אתה צריך למכור את עצמך. ובאמת זה מה שעשיתי. אני זוכר גם שהתחלתי להתראיין, אז הרעיון הראשון שהתראיינתי היה סבבה, ואז הגיע רעיון באנגלית, ואז הבנתי שאני פשוט מגמגם. אז הדבר שהכי חשוב לי לקראת הרעיון הבא אחר כך, היה להכין לי שאלות באנגלית, להכין תשובות קבועות באנגלית, לדעת כאילו להתאמן על זה, זה לא משנה, גם מישהו שהוא יודע אנגלית, הוא צריך להגיע מוכן לדברים האלה, כי גם זו סיטואציה מלחיצה, וזה גם משהו שאתה צריך
להרגיש מאוד מאוד בטוח בשאלות והתשובות שאתה עונה. ובטח כשזה לא השפת אם שלך, זה משהו שמאוד מאוד חשוב. אז חוץ מגוף, נפש ובאמת חלק טכני, אתה מתחיל לקרוא הרבה, אתה מתחיל ללכת לכל מיני, אתה רואה בפייסבוק כל מיני קבוצות כאלה של אנשים חסרי ניסיון שמחפשים את דרכם בעולם ההייטק, אז אתה קורא את זה. יש מיטאפים, אני לא הכרתי את זה בתקופה הזאת, אבל יש מיטאפים שאתה יכול ללכת אליהם. יש המון המון דברים שיכולים לעזור לך לכוון את עצמך כדי לדעת איפה להשקיע את כל האנרגיות. זאת אומרת, בהתחלה אתה מתחיל לגשש, אחרי זה אתה פשוט מתחיל להשקיע את כל האנרגיות במקום מסוים. ואיך התגלגלת אלינו לסקנד לבל בטבולה, ואני אשמח גם שתסביר מה בדיוק התפקיד הזה. טוב, אז איך התגלגלתי? אז קודם כל, באמת שהתחלתי, כשהבנתי שזה מה שאני רוצה לעשות פרונט-אנד ותכנות, אז הלכתי להתייעץ עם חבר מאוד טוב שלי, ואמרתי לו, אוקיי, איפה מתחילים? כאילו, מה לומדים? תן לי צ'קליסט. הוא בדיוק גם התחיל להיות מתכנת בתקופה הזו, ועשה פרויקטים מאוד, מאוד מגניבים, כאילו, לבד, ושאלתי אותו, אוקיי, איפה להתחיל? אז הוא אמר לי, אוקיי, קח, לך תקרא על HTML, לך תקרא על CSS, JavaScript, SQL, נתן לי אתרים, נתן לי לינקים, נתן לי כל מיני דברים לקרוא, וזה אחד, ואיכשהו, אשתו מהצד השני, בעצם עובדת בטבולה, והיא זו שאמרה לי, היי, אני חושבת שיש פה משרה שיכולה לעניין אותך, שהסקילס שלך כיום, אחרי השלושה חודשים האלה שעבדת קשה, יכולים לענות להם, ובאמת הגשתי את הקורות חיים דרכה, זאת אומרת, דרך חבר מביא חבר, שזה משהו מאוד מאוד מומלץ כשאתה זה, כי אין מה לעשות, בסופו של דבר, החבר הזה יכול ללכת ולהגיד עליך, ולהגיד, אוקיי, תקשיב, אמנם אין לו ניסיון, אבל אני מכיר אותו, הוא תותח, הוא בן אדם שמשיג את כל היעדים שלו, והוא מאוד, מאוד כיפי, וכיף לעבוד איתו, ובוא, שווה לכם לנסות את זה. בטח שאין לך ניסיון, שכאילו אין לך רזומה להגיד, הנה, בואו תסתכלו בקורות חיים שלי. כאילו, קורות חיים שלי באותו זמן הכילו מתמחה למשפטים, שני תארים, ו... אולי עבודה קודמת באינטל, בכלל באזור שקשור להבטחה כאילו של... אז חבר מביא חבר, זה היה בעצם הכניסה שלי. אז מה זה second level support? אני יכול להגיד שספורט זה שער כניסה מדהים לחברות הייטק. זה מקום שבו אומנם צריך ניסיון, צריך קצת ניסיון, אבל זה לא משהו שאי אפשר לרכוש תוך כדי למידה ועבודה קשה. ספורט, בעצם יש להם מגע עם הלקוחות, second level, מה שהם עושים זה בעצם מהתהליך קבלה של הלקוח, אימפלמנטציה, הרבה קסטומיזציה של הווידג'טים של טבולה, פתרון בעיות, ובעצם לקוחות שנתקלים אחר כך בכל מיני בעיות, אז דבר ראשון שמגיעים אליו זה הספורט. ואתה נתקל בהמון המון המון דברים, וכדי לדעת לפתור בעיות, אתה צריך לדעת טוב, קודם כל, ליצור דברים בלי בעיות. זה אחד. ושתיים, אתה צריך גם למצוא פתרונות מאוד יצירתיים. אני זוכר שבאמת ברעיון עבודה שעשו לי, שהגעתי סוף סוף לרעיון, אז לפני הרעיון שלחו לי מבחן הביתה, את המבחן הזה כמובן ישבתי במשך שלושה ימים ועשיתי בצורה הכי טובה שיכלתי לעשות, כי אמרתי שאין מצב שלא מקבלים אותי בגלל מבחן או חלק טכני, ולמשל, אם נותנים לך אופציה אחת שאתה יכול לעשות משהו בשתי אופציות, אז אני החלטתי לעשות את שתי האופציות. אני החלטתי שלא משנה מה, אני את המבחן הזה נכנס הכי חזק שאפשר. לאחר מכן, ברעיון הפרונטלי, אני זוכר גם שהתחילו לשאול אותי, אם אני אוהב לפתור בעיות, כל מיני דברים כאלה, ואני זוכר, זה אנקדוטה קצת מצחיקה אפילו, אבל שבוע לפני זה, להורים שלי התקלקל בבית המיקרוגן, והם רצו לקנות חדש, ואני אמרתי כזה, רגע, חכו שנייה וזה, נכנס לאינטרנט, מחפש איזה תקלות יכולות להיות למיקרוגן, מישהו כותב שם, יכול להיות שהנתיך נשרף, תפתחו, תעשו ככה, הנה, זה נראה ככה,
תוציא את זה, תחליף את זה וזה. זה באמת מה שעשיתי, הלכתי, החלפתי את זה, הלכתי לחנות חשמל, עלה לי 10 שקלים, חיברתי את זה חזרה, והמיקרוגל עבד. וזה כאילו מה שסיפרתי ברעיון עבודה עצמו, בתור דוגמה לזה שאני יודע להגיע, להסתכל על בעיה ולמצוא לה פתרון יצירתי. שזה משהו, כאילו, אני לא יכולתי להציע ניסיון. יכולתי להציע את עצמי, יכולתי להציע את... בעצם אני הייתי צריך למכור את עצמי. וכשאני אומר למכור את עצמי, יש נקודה שמאוד מאוד חשובה, אתה צריך לבוא עם המון ביטחון. וכדי לבוא עם המון ביטחון, אתה, או שיש לך את זה כי פשוט אתה יודע שלא משנה מה את העבודה הזאת שלך. אני מבחינתי, היה לי איזה מנטרה כזאת, מנטרה שהייתי מקריא לעצמי לפני כל רעיון עבודה, הייתי יושב באוטו, שנייה לפני שהייתי עולה, והייתי פשוט מקריא את זה. כאילו, עד היום אני אפילו שמתי את זה בלינקדין שלי, אני חושב שזה משהו שכמו אפקט פיגמליון כזה, שאתה, ברגע שאתה אומר על עצמך כמה דברים שאתה, אז זה מה שאתה, וזה מה שאתה מקרין החוצה, וזה באמת מה שהקרנתי בעצם ברעיון עבודה. אני חושבת שבאמת מהפרספקטיבה של הגיוס, אתה נגעת כאן בשתי נקודות מאוד מאוד חשובות. דבר ראשון זה המבחן. יש לעשות מבחן ויש לעשות מבחן. ואומנם הרבה פעמים במבחנים טכניים יש תשובה אחת נכונה, אבל הרבה פעמים שאנחנו בודקים המון המון מבחנים של המון המון מועמדים, כן מחפשים את המישהו שעושה את האקסטרה. כן מחפשים מישהו שעושה את הדרך המיוחדת, שמביא איזה שהם אינסייטים מעניינים. ובאמת, יוס, נשמע שעשית את המבחן הזה באמת בסופר השקעה, כדי שהמבחן הזה לא יתפספס, וככה נשמע שזה מה שהיה. אז אחד זה באמת המבחן, הדבר השני זה באמת, שנגעת בו, זה הערך המוסף שאתה מביא. עכשיו, אמרת את זה בעצמך, ניסיון לא הבאת, וקיבלת את הרעיון הזה, וידעת שזה המאני טיים שלך למכור את עצמך. ואני חושבת שזה נורא מעניין ונורא יפה לראות שהצלחת להביא את הערך המוסף שלך דווקא מהחיים האמיתיים. הדוגמה של המיקרו זה דוגמה מקסימה. זה לא ממשפטים, זה לא מניסיון שהיה לך בספורט בחברות קודמות, זה ממש ניסיון של פשן אמיתי שלך בחיי היום-יום לבוא ולפתור איזושהי בעיה. ובתור מגייסת אני יכולה להגיד שזה אומר הרבה על הבן אדם, גם ההשקעה, גם היצירתיות, וגם באמת להביא את האני האמיתי שלך, והטיפ של לבחור איזושהי מנטרה, איזשהו מוטו, אני חושבת שזה טיפ מעולה כדי לבוא ולקרוא לפני, ולזכור מה אתה שווה, וגם אם אתה מגיע לרעיון עבודה שאין לך את כל הניסיון שדרוש, אם הגעת לרעיון עבודה, זה אומר שיש איזושהי פוטנציאל התאמה, ועכשיו חובת ההוכחה עליך לבוא ולנצל את השעה הזו בצורה הכי טובה, וגם בצורה הכי הכי אותנטית, שזה נשמע שבאמת זה מה שהבאת, יוס. אז עוד משהו, עוד משהו. אני בתור מגייסת אהבתי. אז עוד משהו שבאמת אני גם זוכר אותו מהרעיון הזה, שהרעיון עצמו היה באווירה מאוד מאוד טובה. ואני חושב שזה, מה זה אווירה מאוד טובה? אפילו כאילו צחקנו, כאילו זה... כשמישהו בא ומתחיל לספר לך על סיפורי מיקרוגל, ואתה כאילו אנשים שם, זה חברת הייטק, שכולה כל היום פותרים טיקטים ועושים זה, ומגיע לך איזה מישהו שמספר לך על המיקרוגל וזה, אבל זה כאילו, באמת היה, זה היה גם קטע מצחיק, זה קצת שובר קרח, זה שידר אווירה מאוד טובה, וגם איפשהו רצינות, כאילו, עכשיו, בקשר לזה, יכול להיות שמקומות אחרים דוחים אותך, או שאתה לא חוזרים עליך וזה, אבל בסופו של דבר אתה מגיע לרעיון, דבר מאוד מאוד חשוב זה לשדר אווירה טובה, לשדר רוח טובה, לשדר אווירה כלילה, מצד אחד אבל רצינית. כאילו, כיף לעבוד איתך, אבל אתה עדיין מאוד, מאוד רציני בעבודה שלך. אני חושבת שבאמת טיפים מעולים. אז בוא תספר לנו קצת, אז הגעת, אז לשמחתנו התקבלת לסקנד לבל, כנגד כל הסיכויים וכנגד זה שלא היה לך את הניסיון, אבל ככה סיפור המיקרוגל כבש את הלב של המראיינים. אז בוא תספר לנו, אתה כבר בטבולה כבר כמה שנים? 4? 5? אני עכשיו 4 וקצת. 4 וקצת, ספר לנו קצת על ה...
על התפקידים השונים שעברת, סיפרת קצת על סקנד לבל, ואיך בעצם התקדמת. אז כן, באמת דיברתי כמעט חצי שעה רק על הארבעה חודשים האלה, אבל אחרי ארבעה חודשים שסוף סוף התקבלתי, עברו להם ארבע שנים עד שהגעתי למפתח. אז באמת נכנסתי לטבולה, לתפקיד סקנד לבל, במטרה אחת, להוכיח את עצמי, לעבוד קשה וללמוד. ובגלל שלא, כמו שאמרנו, בסופו של דבר כדי להיות מפתח, ואני כל הזמן הזה יודע שזה הרצון שלי להגיע לפיתוח בסופו של דבר, אני יודע שצריך להיות לי יכולות, יכולות פיתוח, אם זה פרונט-אנד, אם זה הרבה סקילס, כמו שרתים, קורסים שמאוד יעזרו להמשך, פרויקטים, אז זה בעצם מה שאני עושה. אני במהלך היום כמובן פותר טיקטים, עובד מאוד מאוד קשה על קודם כל להמשיך ולהוכיח את עצמי בעבודה, ובד בבד, בערב כשהייתי מגיע הביתה, אז כל יום, אני זוכר שבאמת חייבתי את עצמי לשבת כל יום אחרי העבודה, לשבת וללמוד, ובתקופה מסוימת כבר, כשאתה קצת עייף כבר מלחזור מהעבודה וללמוד, אז הייתי מגיע בבקרים מוקדם, הייתי מגיע בסביבות 7:30, אני ואשתי היינו מורידים את הילדה בגן, ובאמת 7:30 הייתי במשרד, כולם ידעו שאסור להפריע ליוס בין שעה 7:30 ל-9:30, אף אחד לא מדבר איתי, אני לומד. וב-9:30 הייתי מתחיל את יום העבודה כמו כולם, וזה ככה בעצם עברתי כמעט 3 שנים, שנה וחצי מתוכם בסקנד לבל, תוך כדי זה אני לומד ריאקט, למדתי ג'אבאסקריפט בצורה מאוד מאוד רצינית, הייתי מאוד מקצועי בעבודה שלי, ובאמת הגיע השלב שבו אני צריך להחליט, אוקיי, מסקנד לבל לאיפה אני ממשיך. אז אופציה אחת הייתה ללכת לכיוון קצת יותר ביזנסי, לכיוון פרויקט מנג'מנט, לכיוון אחרי זה אולי בשאיפה פרודקט, אבל זה קצת פחות דיבר אליי, או באמת להמשיך all in על הקטע של התכנות. ובאמת זה מה שהחלטתי להמשיך עם הקטע המאוד טכני, עברתי ל-third level, ושם כבר ממש קודם כל היה לי הרבה מאוד אתגרים. למדתי המון, היה לי מגע עם הרבה אנשי R&D לאורך כל החברה. זאת אומרת, הכרתי את רוב המפתחים מכל המחלקות, התעסקתי בהמון המון דברים, אומנם לא ברמת פיתוח ודברים כאלה, אבל כן ממש התעסקתי עם כל המערכות שקיימות, כדי שבעצם אני אוכל לתת מענה לטירים היותר נמוכים. במהלך השנתיים הללו, המנהל שלי מאוד, מאוד פיתח אותי, זאת אומרת, הוא הגיע, הוא ראה שאני ככה קצת מתחיל למצות, או לא, לא יודע אם למצות, אבל כאילו שאני צריך אתגר חדש, והוא בעצם אמר לי, אוקיי, אני רוצה שתיצור כלי. בוא, תתחיל לכתוב טול. וזה באמת, לקחתי את הדבר הזה, ובאמת מינפתי אותו, זה היה הפרויקט הראשון שלי, אני חושב שלמדתי ממנו הכי הרבה במהלך העבודה. אם זה ללמוד המון איך עכשיו האפליקציה מפתחים אותה, איך מעלים אותה לשרת, איך מעלים אותה איך אנשים בכלל יש להם גישה לזה אחר כך, דומיינים, דברים, זה באמת המגע הראשון שלי ככה ממש עם תכנות קצת יותר מסיבי, וזהו, באמת אחרי תקופה כזאת של שנתיים שבה הייתי במגע מאוד יומיומים קוד ופיתוח, אז קיבלתי את ההזדמנות לעבור לפיתוח. ואיך אתה חושב שהניסיון שלך של כמעט 4 שנים בספורט, בסקנד לבל ואז טרד לבל, עזר לך ועוזר לך היום להיות מפתח? אז קודם כל אני חושב שזה לא רק הניסיון שקיבלתי בספורט, ואני עוד מעט אגע בניסיון שאתה מקבל בספורט. אני חושב שמשפטים אפילו היה משהו שמאוד מאוד עזר לי. משפטים ותכנות זה לא שונה במיוחד, זה רק סינטקס שונה. זאת אומרת, זה שפה אחרת. אבל תנאים ואתה יוצר תנאים ותוצאות. כאילו, אתה יוצר, אתה חושב על כל מיני בעיות אפשריות שיכולות לקרות,
ואתה מנסה לפתור אותם על ידי שורות קוד, או בעצם סעיפים בחוזה. זה מאוד מאוד דומה, זאת אומרת, אפשר למצוא, זה דבר ראשון. מהבחינה של ספורט, קודם כל זה שאני יודע איך, יכול להיות שמפתח רגיל יודע איך לפתח את המוצר, ואיך הוא עבור לעבוד מבחינה טכנית, אבל בסופו של דבר מי שעובד איתו ביום יום ורואה איך הלקוחות מקבלים אותו, או אפילו מחפש כל מיני דרכים להשתמש במוצר בשביל בכלל לפתור בעיה אחרת, זה בעצם אנשי הספורט. זה מגע של אי-ספורט עם כל המוצרים בעצם, אתה לא מתעסק רק במוצר אחד, אתה מתעסק בכל המוצרים של החברה, אתה יודע איזה בעיות יכולות לקרות ואיך הן קורות, ובתור third level הייתי צריך בעצם לחקור את הבעיות לעומק, עד לרמת השורת קוד ולהבין איך זה קרה. וחוץ מזה, אתה מתחיל לפתח מין ראייה כזאת, קודם כל שהיא business oriented, אתה שואל, יצא לי עכשיו לפתח משהו, אז כל הזמן שאלתי, אוקיי, רגע, מה הלוגיקה הביזנסית שעומד מאחורי זה? אני צריך שנייה להבין למה אנחנו עושים את זה. זאת אומרת, אני יכול עכשיו לדון, אוקיי, איך, האם להשתמש בדאטה טייפ כזה או אחר, זה דיון שחובה לעשות בפני עצמו, אבל דיון שמאוד מאוד חשוב, זה קודם כל להבין מה המטרה הסופית, למה אני עושה את זה, מה הביזנס לוג'יק מאחורי זה. אני חושב שבתור אי-ספורט, באמת שמגיע מהתחום הזה, זה היה לי פה יתרון, וחוץ מזה, זה שאני מכיר את כל ה... לא יודע מה כל, כי טאבולה נהייתה ממש ענקית, אבל זה שאני מכיר את כל המחלקות, בעצם מאוד עוזר לי לגשת לאנשים, או תמיד שואלים, לפעמים שואלים איזה, מישהו יודע מה חשם שלו שם, ואז כזה, כן, דיברתי איתו פעם על העניין הזה, אני יודע ששני האנשים האלה מתעסקים בזה. אז כאילו אתה מכיר את הדברים בצורה מאוד מאוד רחבה, וזה מאוד עוזר אחר כך כשאתה צולל לעומק, בוא נקרא לזה ככה. הבנתי. אז באמת נשמע שבספורט ככה יצא לך להכיר את המוצרים מבפנים ומבחוץ, ולפתור ככה כל תקלה ובעיה שיכולה להיות, ונשמע שזה באמת משהו שמאוד עוזר כרקע למפתח. יוס, המון המון תודה על הסיפור. אני רוצה עכשיו, נשאר לנו עוד משהו כמו 20 דקות, אני רוצה לצרף אלינו את מירי, אז מירי את מוזמנת, אופה, הנה מירי. יש לנו כמה שאלות מהקהל, אז מירי תקריא לנו אותם, ויוס ואני ומירי ננסה כולנו לענות עליהם בצורה הכי טובה שיש. מי שיש לו עוד שאלות, אז מוזמן גם עכשיו להוסיף לרשימה למטה. היי כולם, אני מירי. יוס, אני רוצה להגיד לך שיכולתי להמשיך להקשיב לך כל הערב. אני אשתף את כל האורחים שלנו שבפייסבוק כתבנו שהסיפור שלך הוא לא סטנדרטי, אבל הוא לא רק לא סטנדרטי בגלל המעבר ממשפטים לפיתוח, למרות שאהבתי מאוד את ההקבלה ביניהם. הוא גם לא סטנדרטי כי אתה מספר את זה כאילו, אתה יודע, זה פשוט עשיתי ככה ועשיתי ככה ולמדתי ככה, אבל זה לא סטנדרטי ממש, הנחישות והראייה קדימה והדדיקיישן והעבודה הקשה, אז זה פשוט מדהים. שאלה שקיבלנו במייל שאני רוצה דווקא להתחיל איתה, כי בטוח קיבלת הרבה לא בדרך. זאת אומרת, בסיפור שלך שמענו הרבה מאוד התקדמויות, אבל בטוח היו כל מיני אתגרים בדרך, והרבה לא, הרבה רג'קטים. איך התמודדת איתם? איך עדיין שמרת על מוטיבציה וכוח להמשיך למרות? אז קודם כל כן, אני קיבלתי לפחות 3 פעמים לא, במהלך הדרך. ולמרות שזה יכול להוריד אותך, אז קודם כל, כל האנשים שהיו איתי בקבוצת ריצה, כנראה שמעו אותי במהלך הריצה, אומר, וואה, אני לא מבין, למה זה, איך כאילו, וכל מיני, למה זה לא חלק יותר, כאילו, ואיך אני יכול לעבור, וכאילו, יאללה, קדימה, תפתחו לי את הדרך, כאילו, אני כולה באמת רוצה להיות מפתח, אבל בסופו של דבר, אתה צריך כל הזמן
לזכור שמלכתחילה הלכת למשהו שהוא מאוד קשה. והלא הזה זה חלק מהתהליך. זאת אומרת, אתה תקבל אותו, ומי שלא מקבל אותו, כנראה שאו שהוא עילוי, וכנראה שהוא לא היה צריך לעשות את כל הדרך. אבל זה חלק מהדרך. זאת אומרת, אתה תקבל את הלא הזה, וזה לגיטימי, וזה בסדר. ואתה צריך להמשיך להתעקש, וזה חלק מהעניין. זאת אומרת, שרואים שאתה מתעקש, ורואים שאתה בן אדם שלא מוותר, ואתה אומר, אוקיי, אז אין בעיה. אז אמרו לי שהשני תארים שלי במשפטים הם לא רקע רלוונטי, ולכן אני לא מועמד אפילו לעניין הזה, אז כאילו, אוקיי, אז אני אוכיח לך ששני תארים במשפטים, א', הם כן רלוונטיים, ואם אני אעמיק ואלמד ויעשה הרבה עבודה קשה, אני בסוף יגיע לשם. ותכלס, לפעמים זה יכול גם לא לקרות באותה חברה. זאת אומרת, לי היה הרבה מזל, אני באמת אומר, היה לי הרבה מזל בסופו של דבר, אבל באותה קלות שזה, אני יכול להגיד לך שרוב האנשים שמכירים את הסיפור שלי, יודעים שבאותה קלות שבסופו של דבר אמרו לי כן, יכלו גם להגיד לי לא, ואני הייתי עוזב, ויכול להיות שהייתי מוצא את עצמי בחברה אחרת, עובר להיות מפתח. אבל אני ידעתי לא משנה מה, אני אעבור להיות מפתח. אז גם אם זה לא היה בטבולה, בסופו של דבר, זה בסדר, זה לגיטימי. אתה צריך באמת לבוא ולהוכיח את עצמך. מה שמצחיק זה ש... אני יכול להגיד שמה שבסופו של דבר חתם את ה... בוא נגיד, את העסקה, או את המעבר שלי, זה דווקא ההיכרות האישית, זה דווקא האווירה הטובה, זה דווקא הנחישות, זה דווקא כל הדרך שעשית, זה דווקא זה שהגעת מספור, כאילו זה דווקא הדברים שאפשרו את המעבר הזה בסופו של דבר. אז לא אתם תשמעו, וזה בסדר, וזה חלק מהלקסיקון. לגיטימי, אבל זה לא אומר שצריך לוותר. מעולה. אני רק אקריא פה איזה הערה מיונתן רווה, שכותב, אהבתי את סיפור המיקרוגל, איזה מקסים יוס. אז כן, אני מסכימה שיוס מקסים, וזה סיפור באמת חמוד ומעורר השראה, אפילו כמה שהוא קטן. אז ענינו, אני חושבת, עידו, ענינו קצת על השאלה שלך, הייתי שמחת שתפרט כיצד התגברת להיעדר ניסיון בקבלת רעיונות, ואני ממשיכה לשאלה שהיא גם אליך יוס וגם אלייך נוי, באותו הקשר, איך לגרום למגייסת לראות את הפוטנציאל למרות היעדר ניסיון, ועד כמה באמת המלצה שחבר תביא אותי לרעיון. אז נוי, אם יש לך טיפים או התייחסות לדבר הזה בתור מגייסת. אז יש לי הרבה מה להגיד בנושא. אני חושבת שגם יוס יכול לספר לנו, סיפר לנו ככה במאחורי הקלעים, באמת על המגוון הרחב של המשרות שהוא פנה אליהם. ואלף כל מן הסתם שהוא לא הגיש מעמדות קודם כל לתפקידי פיתוח. כי היה פער מקצועי, והוא ידע שהוא צריך למצוא את הדרך הנכונה. אז קודם כל, זה הטיפ הראשון, קודם כל באמת לקרוא את התיאור משרה, ולהרגיש שאתם מתאימים לתיאור משרה בלפחות 70%. לא צריך להיות ב-100%, אבל לפחות ב-70%, שמבחינת הסקילס שצריך, מבחינת ההתנהגויות, זה קודם כל. דבר שני, באמת, ויוס באמת הוכיח את זה בצורה יותר טובה ממה שאני יכולה להגיד במילים, להראות איפה אתה מביא את הערך המוסף. וזה מתחיל בקורות חיים, שתכתבו כל דבר שהוא רלוונטי והוא נותן ערך מוסף לגביכם, אם אתם מתחרים בספורט מסוים, שזה מראה הרבה עליכם. זה שליוס יש שני תארים במשפטים, זה בעיניי אומר עליו שהוא בוודאות בן אדם מאוד מאוד חכם, מאוד מאוד משקיע, וגם יודע לפתור בעיות. ובאמת כשניתנה לו הבמה, כשזה היום מתחיל בראיון טלפוני, וממשיך לראיון, זה הזמן שלכם להוכיח את זה, ולהראות את הערך המוסף שלכם על פני מועמדים אחרים. אין מה לעשות, אני לא אהפה את המציאות, אנחנו מקבלות ומקבלים היום המון המון קורות חיים, וצריך למצוא את הדרכים להתבלט, וצריך, וחבר מביא חבר, זה תמיד טוב, אם יש מישהו שיבוא אליי ויגיד לי, תקשיבי,
הוא מתאים ל-70% מהמשרה, אני קראתי את זה, אני נותן לך את המילה, זה בחור שיכול להתאים לטבולה מקצועית, לתפקיד מקצועית ולטבולה אישיותית. לא תהיה לי ברירה, אלא להקשיב רגע ולהסתכל על הקורות חיים האלה, יותר מהדקה שהייתי מסתכלת, אם לא היה בניגש אליי ואומר את זה. אז חבר מביא חבר, זה תמיד טוב, כל מי שבנטוורק שלך, זה תמיד טוב, ובעיקר באמת, ויוס אולי אתה יכול להשלים אותי, זה לא לכוון למשרה אחת בלבד, ורק לשם לחתור. תנסו להסתכל על משרות שהן טיפה ליד, שאתם מרגישים שעדיין יפתחו אתכם, ויהיה לכם שם צמיחה ולמידה, ומתוכם אתם יכולים להתגלגל למשרות הבאות שלכם. אבל צריך כאן להיות מאוד מאוד גמישים. כן, אני חושב שמשרה, כאילו, אני עם חוסר ניסיון, או לא משנה, גם מישהו שמסיים תואר, לאו דווקא יקבלו אותך למשרד פיתוח. זאת אומרת, יש כל כך הרבה אנשים וכל כך הרבה היצעה, שאתה צריך קודם כל להיכנס לחברה מסוימת ולקבל את הניסיון הראשוני. גם אם זה באימפלמנטציה, גם אם זה ב-QA, support, לא משנה מה. יש הרבה תחומים שאתה יכול באמת תוך זמן קצר להתבלט בהם. באמת מומלץ במהלך הלימודים כבר לעבוד, ככה שאתה תגיע כבר עם ניסיון אחרי התואר. אבל במקרה שלי זה לא היה רלוונטי, באמת, כל הרעיונות שקיבלתי, אני קודם כל כששלחתי קורות חיים, הדבר היחיד שרציתי זה לא להתקבל. רציתי קודם כל שיקראו לי לרעיון פרונטלי. אחרי שאני אקבל רעיון פרונטלי, אוקיי, בסדר, אני אכין את עצמי לרעיון הפרונטלי, אני בא לנצח, לא משנה מה, הם יפסידו אם הם לא יקחו אותי, כאילו זה הייתה הגישה. אני בא להראות שכאילו, אני בפנים כבר, כאילו חבל, בוא נדלג על שער הזה. עוד פעם, לא בזכיחות ויהירות, אלא בצורה של, שמע, אני באמת מאוד רציני לגבי העניין, ואתה רק תרוויח אם תיקח את הסיכון הזה, וזה סיכון איתי. נראה לי שהרל אוליאל כתב, הוא כתב פה, יגעת ומצאת תאמין, אני חושבת שבמשפט הזה זה די מסכם את, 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 את מי שאתה ואת התהליך שעשית, כי באמת יגעת ומצאת ואמנת וזה פשוט מדהים. הוא גם שואל מה למדת בקבוצת התמיכה לגבי ההייטק והפערים שצריך להשלים. לגבי הקבוצת תמיכה של ההייטק? אז קודם כל, מדברים שם המון על, זאת אומרת, מה קורה ברעיון עבודה, עם איזה דברים אתה צריך להתמודד, מה להביא, על מה להתכונן, איזה שאלות טכניות יכולים לשאול אותך, שאלות לדוגמה באנגלית, דוגמאות, ודברים כאלה. איזה דברים אתה צריך ללמוד? אתה צריך קודם כל, אני יכול להגיד שאתמול דווקא דיבר איתי עורך דין, שבאמת נחשף לוובינר, ואמר לי, תשמע, אתה לא תאמין, אבל אני גם רוצה עכשיו להתחיל את הדבר הזה, הוא היה עורך דין כבר שנתיים, שלוש, ובאמת אמרתי לו, תקשיב, אז א', יש לך אופציה מעולה, ללכת לחברות האלה שעושות קורסים, ואני יכול להגיד לך שאני מכיר כמה אנשים שהיום עובדים בטבולה, שעשו את הקורסים האלה ועברו בחברה אחרת קודם, והם היום מפתחים, וזה מפתחים מאוד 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 מוכשרים, זאת אומרת, הקורסים האלה הם מאוד איכותיים, אז אם יש לך את הפריבילגיה לעשות אותם, לך על זה. קח קורסים ביודמי, תתקדם צעד אחרי צעד, ואתה תגיע לשם. אין לי בכלל ספק. אז קורסים שצריך לעשות, זה אומנם לא קורסים של, אפשר לעשות קורסים, וזה תמיד עוזר, ואני חושב שאני אישית אעשה כמה קורסים שקשורים למבוא למדעי המחשב, אבל זה עוזר כשאתה ממש מתעסק לעומק ובתיאוריה, אבל הקורסים הפרקטיים שנותנים לך, בוא נגיד, את הכניסה, אפשר למצוא הרבה קורסים כאלה, וזה מאוד מאוד מומלץ. אני רוצה לחזור אחורה רגע, יש פה שאלה מעניינת, שגם האמת היא, גם אותי זה עניין. אז השאלה פה היא שיבולת נחשב לאחד המשרדים המובילים בישראל, בטח להתמחות,
למה לא בחרת להמשיך במשרד לאחר הסיום? אני חושבת שקצת נגעת בזה. לי יש שאלה אחרת. אתה תיארת תהליך שעשית את שלושת החודשים המייגעים של ללמוד למבחני לשכה, אחרי ההתמחות, וניגשת למבחני לשכה וקיבלת את הרישיון שלך, וכנראה, לפי מה שאני מבינה, כבר בתוך התהליך הזה ידעת שמשפטים זה אולי לא הכיוון, אז למה עדיין השקעת שם? למה עדיין נשארת והשלמת את הכל עד הסוף? טוב, קודם כל, אני לא בן אדם שמשאיר עבודה באמצע, זאת אומרת, אני עבדתי מאוד קשה בשבילה, כשהתקבל לאוניברסיטה העברית, עבדתי מאוד קשה בשביל התארים, רציתי להשלים את זה, זה לא סותר אחד את השני, זה אחד. ובעת, אני לא רואה שום עניין בלסגור דלתות, להפך, יכול להיות שעוד 5-10 שנים מהיום, אני אמצא את עצמי עורך דין, אני לא יודע, אולי אני אמצא את עצמי עורך דין לדיני הייטק, אני לא, לפטנטים, כאילו, אתה לא יכול לדעת זה, זה לא משהו שאתה, וחוץ מזה, שבמהלך, קודם כל, חשוב להגיד, מאוד נהניתי בהתפחות שלי מהצוות ומהאנשים, למדתי המון, הייתי מתמחה מאוד כזה, שעומד ליד הדלת של העורך דין שלו, ומקשיב לכל השיחות, וממש כאילו, להבין את ההלך רוח של משפטים ושל המגע עם הלקוחות והכל, כאילו, באמת, זה, הם צחקו עליי לפעמים כזה של כאילו, הייתי ממש מקשיב כל הזמן ולפעמים גם אומר את דעתי, כן? ובמהלך השלושה, ארבעה חודשים האלה, אז באמת פנו אליי מהמשרד, אמרו לי, תקשיב, יש, פתחו תקן, אם זה מעניין אותך, אני לא שקר, זה קרה אותי טיפה, אני שאלתי את עצמי, טוב, אולי כאילו אהבתי את עצמי, אולי אני אחזור למקום המוכר והאהוב, ובסוף החלטתי להגיד, תודה, אני מאוד מעריך את זה, אבל אני כבר יצאתי לדרך חדשה, זאת אומרת, אני ויתרתי על החלק הזה ואמרתי, יאללה, אני עכשיו זה עוד יותר נותן לי רוח גבית להמשיך הלאה. זה באמת מדהים אותי, כי זה איזשהו גם, אתה יודע, היכולת לעמוד מול עצמך ולא לספר לעצמך סיפורים, ולהתמודד עם האמת שלך ולשאול את עצמך שאלות קשות, וגם להתמודד עם התשובות כשהן באות, זה טוב, לא סטנדרטי. אריאל טטרו כותב פה, רץ למרחקים ארוכים, תרתי משמע. נכון. אז אני קצת, אני מודה שזנחתי את המרתונים מאז הלידה, עברתי לתחום של שחייה, שממנו אני מאוד נהנה גם, ולרוץ למרחקים ארוכים, אני חושב שזה שם, זה שם המשחק, זאת אומרת, במהלך אם כל משימה זה ספרינטים קצרים, אז עכשיו אתה לגמרי, אני חושב שלמדתי המון בטבולה, גם על עצמי, גם על איך על מקום עבודה, גם על איך להתמודד עם לא, גם, ולא לקפל את הכל ויאללה קדימה למקום הבא. וכן, זה בנוי לאנשים למרחקים ארוכים, זאת אומרת, אף אחד לא יבוא ויבטיח לכם שום דבר. צריך לבנות את זה יום אחרי יום. אז סגי שואל פה, בהמשך למה שאמרת על טבולה, איפה ראית את טבולה נרתמת כדי לקדם אותך, ובאיזה צורה זה יתבטא? טוב, אז קודם כל, אני חושב שטבולה, למזלי הרב, זה היה המקום הכי נכון מבחינתי, זאת אומרת, איזו חברה בצמיחה שאפשרה, זאת אומרת, היית בא עם איזו יוזמה, אמרו לך, יאללה, קדימה, ערוץ על זה. אתה אומר, אני רוצה עכשיו ליצור איזה משהו, אז אומרים לך, יאללה, קדימה, מה אתה צריך בשביל זה? אתה בא להעזר באנשים, אז הם יושבים איתך ומסבירים לך, ואתה שואל אותו, רגע, שנייה, איך אני מחבר כאילו את הפרונט-אנד עם הג'אווה, כאילו, באמת, ככה זה התחיל. ואנשים יושבים ומסבירים לך, ואומרים לך, לך, תקרא על ספרינג, תקרא על זה, אתה צריך כל מיני פלאגינים של מייבן, הנה, בוא תסתכל, יש לי פרויקט מאוד מאוד דומה, תסתכל, יכול להיות שאתה תמצא הרבה דברים של copy-paste וזה, ויכול להיות שזה יתאים לך, וזה דבר אחד. אז אם זה מהבחינה הזאת של פרויקטים, סרברים, דאטאבייסים, כאילו,
אני חושב שהיה לי את כל מה שהייתי צריך בשביל להתאמן וללמוד ולעשות כמה שיותר. חוץ מזה, אם באנגלית עסקינן, אז באמת במהלך השירות שלי בספורט, בגלל שזה חשוב, בעצם הקליינט פייסינג, ושאתה עובד באופן גלובלי, אז עברתי קורס בעצם לאנגלית עסקית, קורס שהיה מאוד מאוד מלמד, מאוד, מאוד מעשיר, משהו שבשוק עולה לדעתי כמה אלפי שקלים, אז זה משהו שקיבלתי מטבולה. חוץ מזה, היה לי פרויקט, זאת אומרת, בתקופת ביניים הזאת, ב-third level, קיבלתי חונך בעצם שהתלווה אליי, ובמשך שעה בשבוע או שעה וחצי בשבוע, נתן לי משימות, עבר על הקוד שלי, ומקוד ריוויו של הרבה כאלה, היום דברים שאני מתבייש כאילו שהגשתי אותם, אז כאילו הוא לימד אותי ממש איך להתנהל, זאת אומרת, לאו דווקא אם הוא לימד אותי קוד עצמו, אלא את כל ההתנהלות, איך משתמשים בכל מיני מערכות פרודקשן, איך להגיש דברים לקוד ריוויו, שזה לא חשוב, לא פחות, איך להתנהג בקוד ריוויו, וחוץ. ואני חושב שזה עוד משהו שבעצם, עוד כלים שקיבלתי בטבולה, וחוץ מזה, אני חושב שבמהלך ארבע שנים האלה, נתנו לי אפשרות בעצם לבוא ולבטא את עצמי. זאת אומרת, נתנו לי, אף אחד לא בא ואמר לי, טוב, יאללה, די, אכלת את הראש עם זה שאתה רוצה לעבור לפיתוח, אתה בספורט, די. אלא אמרו לי, אוקיי, אם זה מה שאתה רוצה, אז אתה יודע שיש כל מיני דברים שאתה צריך לעמוד בהם, אז בוא נחשוב ביחד איך אנחנו עכשיו מגיעים למקום הזה. ואם זה להתחיל לקחת קורסים בפתוחה, ומה לא. אז כאילו, אני חושב שכשאתה מחפש מקום כזה לעשות ממנו את הקפיצה, אז צריך למצוא באמת מקום שיפתח אותך, ולא רק יקבל שעות עבודה. כן, אני רוצה להוסיף שזה פשוט גם עניין של תרבות חברה, ה-DNA של חברה, שפתוחים לאופציה הזאת ורוצים לראות את העובדים צומחים ומתרחבים בתוך התפקיד, מחוץ לתפקיד. זאת אומרת, כשיש אנשים שהם מוכשרים וטובים, אז רוצים שהם ייהנו ויצמחו בתוך הארגון ולאו דווקא יישארו בתוך הקופסה הקטנה שלשמם הם הגיעו, או שהמקום הראשון שהם נכנסו אליו, וזה מאוד בא לידי ביטוי בטבולה. אני אוסיף במשפט אחרון, זה שכשאני, בהתחלה, כשעשו רעיונות בטבולה, אז באמת מביאים אותך ברעיון אחרון לסמנכ"ל של החברה, לאלדד מניב, ואני יושב בפני אלדד מניב, ואני אומר לו, טוב, תשמע, אמרו לי שאתה הגעת מתחום מאוד מעניין, ממשפטים וזה, אל תדאג, היה לנו פה שף, שהיום הוא מנהל החטיבה העסקית, שף, מסתבר אחר כך, כן, שהשף הזה הוא גם טייס, אבל לא משנה, היה לנו פה מוזיקאי שהיום, שנמצא ב-R&D, הוא אחד האנשים הכי מרכזיים שאנחנו מכירים, שלא ידע שום קוד, אז אל תדאג, תעבוד קשה, ואתה תראה שאתה תגיע לאיפה שאתה רוצה בסוף. זה היה הסמנכ"ל של החברה. כן, וזה גם עונה לשיר על השאלה, וגם לאורית ששאלה על האנגלית בתוך הספורט, ולדעתי היה פה עוד מישהו ששאל על תפקידים בלי ניסיון קודם. האמת היא שאנחנו ממש בסוף הזמן, אז אנחנו נסיים, ואני רוצה להגיד תודה ליוס. באמת סיפור מדהים, ואני אישית יכולה להמשיך לשמוע אותו שוב ושוב ושוב. אנחנו הקלטנו את הסשן הזה, ואנחנו נפרסם את ההקלטה, ולגבי השאלה על עוד אנשים, מישהו שאל פה לגבי עוד אנשים שעשו הסבות והגיעו לטבולה, אז יש לנו עוד כמה, בדיוק, יש לנו עוד כמה בדרך, אז אתם יכולים להתחבר אלינו בפייסבוק כדי לראות עדכונים על מתי זה יוצא, או במיטאפ.קום. תודה לכל מי שהיה פה במשך השעה הזאת, אני מקווה שנהנתם. תודה ליוס על הזמן ועל הסיפור ועל ההשראה ועל הטיפים.
באמת זה לא מובן מאליו. תודה לעומר מאחורי הקלעים, שבאמת בזכותו כל הדבר הזה עומד. לשני, גם שהיא מאחורי הקלעים, אבל רק עכשיו, בדרך כלל היא לגמרי על הבמה. ולנוי האלופה, שהעבירה את החלק הראשון. וזהו, ניפגש בפעם הבאה. תודה לכולם. ערב טוב לכולם. ביי. ביי. תודה רבה.